בשכונת קריית המלאכה בתל אביב. איך שהתברכתי מהבית והייתה לי איזו חברה, גרתי אצלה תקופה וכאילו ירדתי לעבוד בזנות וככה זה התחיל. רחובות צרים, המנקזים אליהם בשנים האחרונות, אומנים, גלריות, בתי קפה וזונות. תשימי לי את השיר הזה. של דנה אינטרנשיונל, אני רוצה לחיות. על מה זה? על זה שהיא רוצה לחיות בשקט, והיא רוצה להתאהב, ושמישהו יכבוש לה את הלב, ושיהיה מישהו עשיר. מתחברת לשיר הזה? מאוד. אתה רוצה להתאהב ולשבור לי את הלב. אתה רוצה להיות עשיר, להיות המלך של העיר. רובן טרנסג'נדריות מהמגזר הערבי שברחו מהבית בגיל צעיר. איך מגיעים לרחוב? תקשיבי, שאת גרה בבית שהוא מאוד קשה דתי ובית כאילו מוסלמי, מן הסתם, הם לא מקבלים את זה, אז בשביל להגיע למה שאני הגעת היום, אני הייתי חייבת לזרק לרחוב, הייתי חייבת לצאת מהבית. אבא שלי אמר, כאילו, אוקיי, את רוצה לעשות את זה, אבל פשוט לא פה. לא תמציא בבית, כאילו, לכי, תל אביב, אילת, כמה שיותר רחוק, שלא נשמע עלייך. פעם שונה זה היה לי מפחיד כזה, היה לי סוג של פחד כזה. היה לי נורא מפחיד, שלא הבנתי מה הולך, לא ידעתי מה נעמי. אבל לאט לאט לומדים ומתרגלים לזה. זה מגיל, זה מגיל, זה מגיל אותך. את חוזרת לבית ואת כאילו נגלת מעצמך. את מתקלחת ואת אומרת כאילו איזה מגיל זה שבלילה 20 גברים נוגעים בי. 100 שקלים לאדם. לכל אחד יש מחיר מסתבר גם להן. הכסף ישמש אותן לניתוחים בתאילנד, הסרת גרוגרת, שינוי מין, אישור סנטר. יש לנו כסף, אבל אין לנו אושר. אנחנו מאבדים מלא דברים תמורת הכסף הזה. מאבדים את החיים שלנו, מאבדים את המשפחה שלנו, מאבדים את הכבוד שלנו. לא יכולתי לעבוד בעבודה רגילה, כי אם אני אעבוד בעבודה שהיא נורמלית רגילה, אני לא אוכל לממן כל הניתוחים שאני הגעתי אליהם היום. לא הייתי מצליחה לממן את זה. דוחים אותנו ודוחים אותנו, ובאים לי פה למקום הכי מגעיל. בישראל, התחנה המרכזית הישנה ושדרות הר ציון, בשביל למכור את הגוף שלנו, בשביל לחיות, לאכול ולשלם שכר דירה. יום חמישי. מסביב לבנות של קריית המלאכה, הרחוב מתחפש למעוניו. הגלריות משיקות תערוכות חדשות שמושכות אליהן קהל צעיר, יוצרים וצרכני אומנות. פעם ראשונה שאני שומעת שיש פה תעשיית זנות, זה לא מפליא אותי בגלל הניגוד הזה שיש בלילה. זה מקום שומם לגמרי. יש מצבים שהפעילות שלהם מתקיימת למעשה בכל מיני אזורים שרואים את זה. זאת אומרת, בחדרי המדרגות של הבניינים ובמשך כל שעות היום גם. יש פה סיפור אנושי מאוד מאוד כואב. ולכן אין פה התלהמות ואין פה ניסיון באמת אגרסיבי או בוטה לפעול נגדם. הייתי פה כמה פעמים בערב, שמעתי דברים מסטודיים של אומנים, וממש ברחו ממני. ממש ברחו ממני. תחושה לא נעימה לא להם ולא לי. אבל בין האומנים יש דווקא מי שאינו בורח. כל יום רביעי בלילה אני יוצא עם עגלת תה ומגיש תה וקפה ועוגה שאני אופה למי ששם, כלומר למי שנמצא, זה בעיקר זונות. אנשים לא בוחרים את המקצוע הזה אם יש להם ברירה אמיתית. ומי שעובד פה בסמטה, כי זה מה יש, והם לא יכולות לעשות שום דבר אחר. תראי לעצמך שאני אעבוד באיזו עבודה מסודרת וסתם יבוא איזה לקוח שם, ישים לב למה שהייתי פעם, הוא יסתלבט עליי או משהו, או יפנה אליי בלשון זכר. זה יהיה לי מאוד קשה, אני אשבר. פעמים, את יודעת, נכנסת לדיכאון, בכי וזה, שכאילו למה אני צריכה ולמה אני חייבת ולמה אני זה. אבל זה עובר, כי זה דבר שאני צריכה לעשות אותו כל יום, אז אם זה ייכנס לי את הדיכאון הזה, אני פשוט לא אצליח לחיות, אני אתאבד.
לבנות של קריית המלאכה אין סרסור, הן לא מכורות לסמים ואינן גרות ברחוב. ולמרות שיש ארגונים המעניקים סיוע, מתנדבים שפותחים את הלב ורשויות שתומכות, להן זה כנראה כבר לא יעזור. גם בלילה הזה, כמו בלילות רבים לפניו, הן יעמדו ברחובות הצרים ויחכו ללקוח הבא.